שלום לכולם, כאן אור שגיא מחברת אור לאתר. זה לא סוד שאנשים ברשת הפייסבוק אוהבים לשמור על הפרטיות שלהם. אך לא כולם מכירים את האפשרות של שיתוף מידע ופוסטים רק לעיני מי שהם מכירים. ולכן בסרטון הזה אני רוצה להדגים לכם כיצד כל אחד מכם יכול לבחור לעיני מי ייחשף אותו הפוסט אשר אותו הוא מעלה בפרופיל האישי שלו או בעמוד העסקי. לשם ההדגמה אנחנו ניגש לפרופיל האישי שלי, ואנחנו יכולים לראות שישר בלחיצה על שורת הסטטוס, ליד כפתור השאר כבר מופיע לנו סימן של מנעול עם חץ לידו. כאשר אנחנו לוחצים על החץ, נפתח לנו חלון אפשרויות קטן. בחלון הזה למעשה מופיעות לנו האפשרויות לעיני מי ייחשף אותו הפוסט. האפשרות הראשונה הינה everyone, כלומר לעיני כולם. האפשרות השנייה, Friends of Friends, כלומר גם חברים של חברים שלנו בפרופיל האישי. האפשרות השלישית הינה Friend, כלומר רק החברים בפרופיל האישי שלנו. והאפשרות הרביעית הינה Customized, כלומר בהתאמה אישית. בואו נראה מה זה אומר בהתאמה אישית. אנחנו לוחצים על המילה Customize ונפתח לנו חלון חדש, Custom Privacy. בחלון הזה למעשה קיימות לנו 3 אפשרויות. האפשרות הראשונה הינה להגדיר לעיני מי כן ייחשף אותו הפוסט, כלומר make this visible to. האפשרות השנייה הינה לבחור לעיני מי ייחסם אותו הפוסט, אילו אנשים לא יראו את הפוסט הזה, כלומר hide this from. והאפשרות האחרונה make this my default setting, כלומר לאחר שהגדרנו לעיני מי כן ייחשף הפוסט ולעיני מי לא ייחשף הפוסט, אנחנו יכולים להגיד לפייסבוק שישמור את אותם ההגדרות האלו לגבי כל פוסט אשר אנחנו נעלה בעתיד. כרגע אנחנו יכולים לראות שהפייסבוק נותן לנו כברירת מחדל, כפי שראינו קודם, את האפשרות שאני בחרתי שהפוסטים שאני מעלה בפרופיל האישי ייחשפו לעיני חברים בלבד. ליד שורת אפשרויות זו יש חץ קטן, כאשר בלחיצה עליו נפתח לי חלון אפשרויות, בו אני יכולה להגדיר מחדש לגבי אותו פוסט ספציפית שאני מעלה, האם הפוסט הזה ייחשף גם לעיני חברים של חברים, לשמור על ההגדרה של לעיני חברים בלבד, לעיני אנשים מיוחדים, כלומר special people, או פוסט רק בשבילי שזה אומר only me. אבל מה זה אומר special people? נלחץ על האפשרות הזאת ונראה. לאחר שלחצנו על האפשרות special people, אנחנו רואים שנוספה לנו שורה. בשורה הזאת אנחנו למעשה יכולים להקליד שמות של אנשים שרק לעיניהם אנחנו בוחרים שהפוסט הזה ייחשף, או שמות של קבוצות שאנחנו רוצים שהפוסט הזה ייחשף רק לעיני החברים באותה קבוצה. אם אתם זוכרים, בסרטון קודם הראיתי לכם כיצד ניתן לערוך את כל רשימת החברים שלנו בפרופיל האישי על פי קבוצות שאנחנו יוצרים. למשל כרגע אני רוצה שהפוסט הזה ייחשף אך ורק לעיני החברים בקבוצה המשפחה שיצרתי. אני מקלידה את השם משפחה ובוחרת בשם של הקבוצה המשפחה. והפוסט הזה כרגע ייחשף רק לעיני החברים באותה קבוצה. כמובן שאני יכולה לבחור מספר קבוצות, כרגע למשל אני מוסיפה את הקבוצה מכרים בפייס, ואני יכולה גם להוסיף כמובן שמות של אנשים פרטיים, לדוגמה אני בוחרת בשם אפרת לוי בג'ה ומיכל גולן, וכמובן אני יכולה להמשיך ולבחור שמות פרטיים או שמות של קבוצות. את אותה פעולה בדיוק אנחנו יכולים לעשות גם בשורה של אפשרות בחירה לעיני מי פוסט זה לא ייחשף, כלומר hide this from. לשם הדוגמה אני אבחר שוב פשוט בשם של הקבוצה המשפחה, אני בוחרת בקישור הזה, ולמעשה כרגע הגדרנו לעיני מי אנחנו כן רוצים שהפוסט הזה ייחשף ובעיני מי אנחנו רוצים לחסום את אותו הפוסט. כמובן שבנוסף אנחנו יכולים לבחור האם ההגדרות האלה יישמרו לנו לגבי כל פוסט אשר אנחנו נעלה בעתיד. במקרה ואנחנו רוצים באפשרות הזאת אנחנו מסמנים V ליד make this my default setting. במקרה ואנחנו רוצים תמיד להגדיר לכל פוסט הגדרות חדשות, אנחנו לא מסמנים V ליד אותה אפשרות.
לסיום אנחנו לוחצים על הכפתור הכחול Save Setting. כעת אנחנו יכולים להעלות את הפוסט שלנו והוא ייחשף אך ורק לעיני מי שבחרנו וייחסם בפני מי שבחרנו גם כן בהגדרות קודם. אנחנו רואים שסימן המנעול עדיין קיים, בעמידה עם העכבר על החץ לידו, אנחנו רואים למעשה את ההגדרות שבחרנו קודם. הפוסט הזה ייחשף אך ורק לעיני מיכל גולן, אפרת לוי בג'ה וקבוצת מכרים בפייסבוק. ורשום לנו בנוסף שהפוסט הזה לא ייחשף לעיני החברים בקבוצה משפחה. בכדי לשנות את ההגדרות האלה אנחנו פשוט לוחצים שוב על החץ הקטן ואנחנו רואים שליד המילה קוסטום יש לנו את המילה edit. בלחיצה על המילה edit נפתח לנו חלון ההגדרות. אנחנו רואים את ההגדרות שבחרנו קודם. הפוסט הזה ייחשף לעיני מכרים בפייס, אפרת לוי בג'ה ומיכל גולן, והוא לא ייחשף לעיני משפחה. בכדי לשנות את זה אני כמובן יכולה למחוק את האפשרויות שבחרתי ולבחור מחדש שהוא ייחשף הפעם רק לעיני משפחה, וכרגע אני לא רוצה לחסום אותו לעיני אף אחד. שוב בסופו של דבר אני לוחצת על הכפתור של Save Setting. והנה אני רואה שבעמידה על העכבר את ההגדרות שלי שכרגע הפוסט השתנו לו הגדרות והוא ייחשף אך ורק לעיני החברים בקבוצת משפחה. את אותן ההגדרות של שיתוף מידע ופוסטים אך ורק לעיני מי שאנחנו בוחרים ניתן לעשות גם לפוסט שכבר העלינו ואנחנו רוצים לשתף. לדוגמה, הפוסט אשר העליתי לשיר של אריק איינשטיין שבת בבוקר, אני יכולה לראות בתחתית הפוסט יש לי 3 קישורים, לייק, קומנט ושאר. כאשר אני לוחצת על קישור השאר נפתח לי חלון חדש בו אני יכולה למעשה לבחור האם אותו פוסט אני אפרסם בקיר שלי, בקיר של חברים, בקבוצה בה אני חברה, בעמוד העסקי שלי או בהודעה פרטית. ושימו לב שבאותו חלון יש לי כרגע גם את האפשרות של המנעול. כאשר בלחיצה על העכבר אני רואה את ההגדרת ברירת מחדל שהפוסט הזה ייחשף לעיני חברים בלבד, וגם את ההגדרות האלה אנחנו יכולים לערוך באותה צורה שערכנו קודם. אנחנו פשוט לוחצים עם העכבר על החץ הקטן ליד סימן המנעול ונפתח לנו שוב חלון האפשרויות המוכר, כאשר האפשרות הראשונה היא everyone, האפשרות השנייה friends of friends, האפשרות השלישית friends only והאפשרות הרביעית היא customize. וגם כאן אנחנו מגיעים אל אותו חלון של custom privacy אשר אנחנו יכולים להגדיר בעיני מי הפוסט הזה כן ייחשף ובעיני מי הפוסט הזה ייחסם. ולסיום אנחנו כמובן לוחצים על הכפתור הכחול Save Setting. לאחר שבחרנו היכן נשתף את הפוסט ולעיני מי ייחשף אותו הפוסט, אנחנו לוחצים על הכפתור Share Link. ולסיום, לאחר ששיתפנו את הפוסט אנחנו לוחצים על הכפתור Close ולמעשה סיימנו. עד כאן להפעם חברים, ההדגמה לגבי האפשרות לשיתוף מידע ופוסטים רק לעיני מי שאנחנו בוחרים. אני מאחלת לכם המון הצלחה בהמשך ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.